טוב, ממשיכים עם מבט לבית הלבן, אי אפשר להתעלם השבוע מההתרחשויות שם. ליאור ויינטרוב, שלום. שלום. מבט לאמריקה, לטרמפיאדה. שוב. וואו, מה יהיה, תגיד לי? תגיד, אתה פסימיסט או אופטימיסט? לרוב אופטימיסט. אופטימיסט. אז אם אתה אופטימיסט, אז השבוע היה הצעד הראשון לקראת תיקון של הבית הלבן. ג'ון קלי לקח את המושכות, ניקה את סקרמוצ'י, מסדר את הסדרי העבודה, ואולי מפה גם נראה בית לבן שפועל ביותר הרמוניה, גם פנימית, גם חיצונית, מטפל באתגרים הגדולים שיש לאמריקה על השולחן. חוץ מבנון, כל מי שקיבל וזכה שם לאמירות קשות מהתקשורת האמריקנית, אף. הייתי מסתכל על זה אחרת, הייתי אומר, כל מי שנחשף על ידי, כל מי שצעד לאור הזרקורים של התקשורת האמריקאית, ולקח לעצמו קצת תשומת לב שמגיע לבוס, אף. ובנון הוריד פרופיל אותו. בנון הוריד פרופיל עוד מהפעם שהוא נחשב כמוח של הנשיא, הוא תואר על ידי תקשורת כמוח של הנשיא. וברח מהזרקור. ואז הנשיא ברעיון בפוקס אמר, תראו, הוא רק סטאפר, הוא רק איש צוות, ואני לפעמים לוקח את היצרות שלו, לפעמים לא, לפעמים אני משפר אותם. הוא הבין את הרמז, הוא ירד למדרון אחורי, ומאז... שורד. כן, לגמרי. כל השאר, אפו, סקרמוצ'י, זה סיפור שהוא בעיקר מטריד את מי שלא נמצא שם, בעיקר כי אתה אומר לצמך, איך יכול להיות שנשיא ארצות הברית מקבל את האנשים האלה לעבודה? הוא הרי אומר להם, בוא נראה, בוא נדבר, בוא נראה מה אתה תעשה ומה אני צריך ממך. והוא אומר, אוקיי, התקבלת. והאיש, בום. בדיעבד, בדיעבד. קודם כל, ברור שהוא פירש לא נכון את העובדה שטראמפ יש רק אחד בבית הלבן. בן אדם שמותר לו לדבר בלשון שלנו דוגרי ולהתפרע עם התקשורת. להיות מאוד בוטה, יש רק אחד כזה, רק לא מותר. עוד הפעם גם לא לקחת תשומת לב תקשורתית. הוא התחיל ברגל שמאל, לא רק עם התקשורת, אלא גם עם אנשי צוות האחרים של הבית הלבן. ולמעשה הוא גם הגיע, אני חושב שהוא היה כמו רימון שזרקו אותו לתוך הבית הלבן, כדי שידחוף את ריין פריביוס ואת כל, נגיד, הרפובליקאים המסורתיים החוצה, ויאפשר את הרוויזיה הזאת שקורית עכשיו. אז עכשיו הבית הלבן הוא שפוי יותר? מה צריך לדעת האזרח העולם הגדול? אני שאלתי אותך. יש היום בית לבן יותר מאוזן, אתה יודע שאתה חושב על הבת שלו ועל החתן שלו, ועל קלי ובנון, זה שפוי יותר ממה שעד עכשיו? לכן שאלתי אותך אם אתה פסימיסט או אופטימיסט. כי אם היית פסימיסט, אז אפשר להגיד שיש המשך קלקולים. האמת היא שיש תופעות שאנחנו רואים פה, שהן מסורתיות קורות בהרבה ממשלים. לוקח זמן לגבש את הצוות, אנשים נכנסים, אנשים יוצאים. גם אצל אובמה קרה שאחרי רם אמנואל הגדול והמוכר, היו שלושה ראשי סגל שיצאו אחד אחרי השני, ג'ים ג'ונס, הגנרל שבא לעשות סדר והיה היועץ לביטחון לאומי, שהיה ללעג ושנינה בוושינגטון הזה, שהוא היה נוסע על אופניים כל פעם הביתה, היה לוקח לו שעה הלוך, אוכל ארוחת צהריים בבית וחוזר באופניים, עד שהיה חוזר, כבר יום העבודה היה נגמר. אז יש קלקולים, וזה בטח בממשל כזה, שהוא נכנס בעצם בהפתעה, והיה צריך לגבש, אין סביבו פוליטיקאים ואנשי פוליסי, אנשי מדיניות מוכרים. אתה היית בבית הלבן לא מעט. נכון. פעמים. יודע איך הדבר הזה עובד. זה, לנו זה נראה כאילו, זה מדובר באיזה מין מפעל מדהים שמתקתק והכל שם עובד, ויחדתי אפשר לנהל את העולם ואת אמריקה. אבל ממה שראינו כאן זה בעצם כמו כל בני אדם, גם שם עומדים ועובדים בני אדם. יש משהו שמאזן, שמתקן את עצמו שם? אז הכניסה של קלי יכולה להיות הגורם שמשנה משחק בהיבט הזה, אם הוא יכניס סדרי עבודה. ברגע שהוא אומר, מי מקבל בבית הלבן את ההחלטות הכי קרדינליות לגבי ההתנהלות? ראש המטה? ראש המטה, אם הוא מועצם על ידי הנשיא עצמו. זאת אומרת, אם הנשיא אומר, רבותיי, הכל עובר דרך ראש הסגל שלי. וראש הסגל קובע מה ייכנס לנשיא ומה לא ייכנס, ואחר כך גם עוקב אחרי החלטות יחד עם היועץ לביטחון לאומי. ושצריך, הוא הולך לגבעת הקפיטול בכבודו בעצמו, ומדבר עם הסנאטורים ועם חברי הקונגרס, בשביל לדחוף את האג'נדה של הנשיא קדימה. והוא גם מדבר עם שאר חברי הקבינט, הוא גורם מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, יש שני מודלים. יש את מודל רם אמנואל, אנשים שהם בכירים בפני עצמם, ויש את אנשי הצוות, שמין איש צוות שהוא מרצה או בעצם שומר על המותג. אני חושב שקלי, גנרל שלושה כוכבים, הוא מהסוג הראשון. אוקיי, רשמנו שלושה כוכבים, נקווה שזה יהיה חמישה כוכבים. ליאור ויינטראוב, תודה רבה לך שעשית לנו קצת סדר בראש.